היי היי היי, אנחנו כאן בפרק נוסף בהמתקצבת, פודקאסט אשר מטרתו להסביר בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו ולסדר וארגון במידע האישי ו/או העסקי. בואו אני נותנת את דוגמאות, טיפים והמלצות. מביעת הדעות שלי כשצריך ומארחת כאן מדי פעם אנשים, בעלי ובעלות מקצוע הקשורים לנושא הפודקאסט. הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר גם מבחינה כלכלית. בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. אני דבי קצב, היוצרת במגישה של הפודקאסט ובעלת העסק דבי קצב, ניהול כלכלי וניהול מידע אישי ועסקי. הפעם פרק סולו על ניהול מידע וגם פה יש נגיעה קטנה לניהול כלכלי כמו שהיה בפרק הקודם, מספר 98. עד לפני מספר שנים הייתי אלופת הקלסרים. כל הניירת והמסמכים שלי, של המשפחה שלי, של הבית, אפילו של בני משפחה, מכתבים מפעם, הכל הייתי מתייקת בקפדנות, בקלסרים, בצורה ממש ממש מסודרת. במיוחד אהבתי להשתמש בקלסרים העבים האלה, אלה עם המנגנון להידוק הדפים על הטבעות. וכמובן שהשתמשתי בחוצצים להפריד בין נושאים בתוך הקלסר. קלסר לחשבונות של הבית, הארנונה, החשמל וכולי, קלסר לניירת הבנקאית, קלסר לביטוחים ולקרנות שלי, של בעלי, לחסכונות של הילדים, שלנו, קלסר לכל הניירת הקשורה לרכבים, קלסר לבריאות, שכמובן כל אחד מאיתנו בנפרד, קלסר לחשבוניות של רכישות וכולי וכולי. מניחה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם בראש איך זה נראה, במה, במה מדובר, בטח אצל רובכם זה גם ככה, גם אם לא מסודר כמו שהיה אצלי, אצל רוב הבתים יש עדיין קלסרים ולא מעט. כל מסמך מודפס שהיה נכנס אלינו, חשבונות שהיו מגיעים בדואר, סיכומים מביקורים רפואיים, הסכמי עבודה, מסמכים הקשורים לילדים שהיינו מקבלים מהגן או מבית הספר. כל מסמך כזה היה מוצא את המקום שלו בקלסר המתאים, בחוצץ המתאים. כמובן שהייתי מתייקת רק אחרי שסיימתי טיפול בו, אם נדרש טיפול, לשלם משהו, לבדוק משהו, לעשות איתו משהו. כשהתחלתי את העסק שלי לניהול כלכלי, אחד הדברים שהייתי עושה... אני ככה נזכרת אחורה, זה לעזור ללקוחות לסדר את הניירת שלהם. כמובן, בדגש על הכלכלית, אבל לפעמים זה גלש גם לניירות אחרים, כי בדרך כלל הכל היה בבלאגן גדול. אני עדיין זוכרת את עצמי ככה, אני יכולה לדמיין לעצמי בראש, יושבת על הרצפה עם לקוחה מסוימת בבית שלה, מוקפת בשקיות וקופסאות עם ניירות, ומסדרות כל מסמך, ככה ממיינות לערימה הרלוונטית, ואז היינו מתחילות כל ערימה כזאת לסדר בתוך קלסר, עבודה של ימים שלמים. ובזמנו גם הייתי מחפשת בחנויות של הציוד המשרדי את סוג הקלסרים המועדף עליי. ו, וגם כשהייתי קונה כאלו גם עבור הלקוחות, כי היה חשוב לי שהם ישתמשו בקלסרים הספציפיים האלה ולא באיזה משהו כזה שהוא פחות איכותי, אז הקפדתי שהם יהיו ורודים, הקלסרים הוורודים של הצבע של העסק שלי, ואפילו בחנות הכלי הכתיבה השכונתית שלי היו שומרים לי את אלו בצד, הם ידעו שאני בערך פעם בחודש באה וקונה כמות של קלסרים כאלו. אז, ובזמנו כתבתי גם לא מעט כתבות על הנושא הזה, איך למיין ולסדר נכון מסמכים וניירת, במיוחד הכלכליים, כמה זמן לשמור וכולי. הם עדיין קיימים ברחבי הרשת, וגם אפשר לקרוא אותם דרך האתר שלי. למרות ששוב, היום זה כבר אה, סידור יותר דיגיטלי. אני כבר לא עושה את זה, אגב, שיהיה ברור את הסידור ניירת הזה עבור, קלס... עבור לקוחות ולא קונה קלסרים. אני לא זוכרת את הפעם האחרונה שרכשתי קלסר. ו... עכשיו, רוב הקלסרים אצלי אה, עדיין קיימים. הם אה, מנמנמים להם בכיף בארונות הטיוק במשרד שלי, פה איפה שאני מקלידה את הפודקאסט, ממש מאחוריי, ויש לי פה ארונות, והם נמצאים שם מתחת, מאחורי הדלתות הסגורות. הם כמעט לא גדלים בשנים האחרונות, כי... בשנים האחרונות יש לי מעט מאוד ניירת פיזית, כמו אצל כולם. רוב המסמכולוגיה בעשר לא שנים האחרונות לפחות, היא דיגיטלית. אז גם הטיוק של מסמכים חדשים הוא דיגיטלי, במחשב, בענן. אבל הקלסרים האלו עצמם, עם כל הניירת המסודרת בתוכם, הם עדיין פיזית קיימים ותופסים מקום אחסון פיזי. עכשיו, הכי קל להתעלם מהם, פשוט לא לפתוח את הארונות האלה. או לקחת אותם כפי שהם ולשים אותם באיזה אה, קרטון אחסון אה, כזה, אה, ארחיב במחסן. אה, או לפתוח קלסר, פשוט להוציא את כל הניירת ביחד, טראח לזרוק הכל לפח או למחזור הנייר. רק שאני לא מסוגלת לעשות את זה. זה מרגיש לי לא נכון לקחת 40 שנה בערך של תיעוד. ולהתעלם ממנו, או לזרוק אותו. קודם כל, זה חוסר כבוד לעצמי מהעבר. כי עשיתי את העבודה, סידרתי, הניירת הזאת מעידה על משהו, יש בה סיפור. ו... וזה בדיוק העניין. בין המסמכים האלו, מסתתרים הרבה כאלו שהם חשובים, שהם פרטיים. אז אי אפשר להיפטר מהם בצורה גורפת כזאת, בטח ללא גריסה, אגב. זה ממש מסוכן, ויוצא ואני... <laughs> <laughs> לי לראות לפעמים ב... באזורים של המחזור נייר, מסמכים ממש עם שמות ותעודות זהות של, של אנשים שפשוט זרקו את הניירת הזאת ככה. בעיניי זה מאוד מסוכן, זה דברים פרטיים, זה יכול ליפול לידיים הלא נכונות, ויכול להיות שאנחנו סתם מתחרט שזרקנו איזה מסמך יקר ערך, כי לא בא לנו למיין ולעבור על הכל. אז מה שאני החלטתי לעשות, הוא לקחת כל קלסר כזה כפרויקט, לעבור על כל התוכן שלו ולהחליט מה אני סורקת וזורקת, מה אני סורקת ושומרת גם פיזית, וממה אני נפטרת לגמרי, כלומר ללא סריקה, כי למסמך הזה אין שום חשיבות, ולא יודעת סתם שמרתי אותו. יש, קורה לא מעט ששומרים גם דברים, ככה תוך כדי השוונג של המיון בעבר, אז זה היה קורה הרבה. אז... מה שעשיתי, סימנתי לעצמי מספר קלסרים כאלו שיהיו פיילוט, והוצאתי את הראשון מארון הטיוק, הנחתי אותו בפינה על השולחן עבודה שלי, כדי שאני אראה אותו בעין, שהנוכחות הפיזית שלו ממש ככה מול העיניים שלי תכריח אותי. לא לשכוח לטפל בו, שמש שיפריע לי בעין. לפעמים כשהדברים פיזית מפריעים לנו בעין, אז אנחנו עושים אותם, כי זה לא רק רשום באיזה רשימה ב, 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 באפליקציית המשימות, אלא מה שאנחנו רואים את, ה, את הדבר הזה מול העיניים, אז אנחנו נזכרים ו, ופשוט רוצים, לפחות אצלי זה עובד ככה, שאני לא רוצה שזה יש, אבל אני רוצה להיפטר מזה, אז זה שזה פיזית מול העיניים שלי מכריח אותי, נותן לי את המוטיבציה. לגשת ולטפל בזה. אז אני יכולה לספר לכם שהקלסר הספציפי הזה, הקלסר פיילוט הזה, שכב אצלי בקצה השולחן בערך שנתיים. תמיד היה משהו יותר דחוף, יותר חשוב, או יותר כיפי לעשות, מאשר לפתוח אותו ולהתחיל לעבור על החומר שבקלסר הזה, ולהחליט מה אני עושה עם כל דף ודף. זה היה ככה עד חודש שעבר, אוגוסט, אוגוסט 24. איכשהו לא יודעת אם זה החופש הגדול, אם כל מה שקורה במדינה. נחה עליי הרוח, נכנס בי קצת חשק ודחפתי את עצמי לפתוח אותו ולהתחיל לעבוד. אני אסבר לכם קצת על איזה קלסר מדובר. הקלסר הנבחר הראשון לפרויקט ביי ביי קלסרים, ככה קראתי לפרויקט וגם זה שם הפרק. אז מדובר בקלסר מלא בניירת הקשורה לחשבון בנק ישן שלנו מתחילת שנות האלפיים. התקופה שלא הייתה בה אז אפשרות להוריד נתונים מאתר הבנק לאקסל ו-PDF כפי שיש כיום או כפי שיש כבר לא מעט שנים. אז הקלסר הזה היה מלא בדפי חשבון, דפי עמלות, כעשר שנים של דפים כאלה. שזו הייתה התקופה שהחשבון הזה היה קיים עד שסגרנו אותו. אז איך תקפתי את הפרויקט הזה בסופו של דבר? מה עשיתי בפועל? אני אספר לכם ממש צעד צעד ועם לא מעט פרטים. אז בגלל הנושא הספציפי הזה של חשבון בנק, החלטתי שהפעם את רוב המסמכים אני אסרוק, ואני אעשה את זה לפי שנים. זאת אומרת, אני אקח שנה מסוימת, אני אסרוק הכל, ואסגור את הקובץ הזה, ואתן לו שם לפי אותה שנה. וכמובן, נשמור את זה בתיקייה במחשב, שמיועדת לחשבון בנק הישן הזה. עכשיו, בקלסר הזה, בגלל ש... הייתי מסודרת כבר אז, אז הניירת כבר הייתה מסודרת בקלסר הזה בסדר כרונולוגי, אז היה קל לעבוד לפי שנים. אז לקחתי למשל את כל המסמכים של שנת 2005, סידרתי אותם ככה יחסית מהר מינואר עד דצמבר, ממש לפי תאריכים, ואז התחלתי את הסריקות. עכשיו, רציתי שזה יעבור מהר, לא רציתי עכשיו שכל סריקה תיקח לי המון זמן, והאיכות גם לא כל כך חשובה במקרה הזה, מספיק שיהיה קרי. לא צריך פה, זה לא תמונות או דברים ככה שחייבים שאיכות זה סריקה מאוד גבוהה. אז לא השתמשתי בסורק שיש לי במדפסת, אלא באפליקציית סריקה בטלפון, אני משתמשת באדובי סקן, בגרסה חינמית אגב, וכדי שזה יתבצע עוד יותר מהר, השתמשתי בחצובה רצפתית שיש לי, שהיא כוללת גם זרוע כזו שמניחים בה את הטלפון עם קליפס, כך שהוא נמצא בצורה מאוזנת. מעל השולחן, עם המצלמה כלפי מטה, ממש כאילו מרחף מעל השולחן. הפעלתי את האפליקציה של הסריקה, הגדרתי שאני סורקת מסמך, יש כל מיני סוגי מסמכים שאפשר לבחור, ושמתי את הנייר הראשון מתוך אותה שנה. ממש מתחתיו על השולחן, היא לבד מאתרת את המסמך, את, ה... את מגדירת הקצוות שלו. אני כמובן ככה, הייתי כל הזמן עם העין על זה, לראות שהיא מגדירה את הקצוות נכון, שלא מפספסת. לחצתי מהר על המסך כדי שהפוקוס יהיה קצת יותר טוב, והופ, המסמך הראשון נסרק. אז לחצתי על כפתור להמשיך לסרוק, שמתי את העמוד הבא מתחת למצלמה, לטלפון, לחצתי על הפוקוס, בדקתי קצוות, ו... זה נסרק, ואז נקסט, וככה עשיתי עד שכל הערימה של אותה שנה נסרקה. עכשיו, קובץ ה-PDF הזה, ברגע שסיימתי, אז כמובן עשיתי, כאילו, סיימתי את, את הסריקה הזאת, והקובץ ה-PDF הזה, עם כל עשרות הדפים שהיו בו, שנסרקו, נשמר אוטומטית באפליקציה, אך בשני קליקים אפשר לשמור, וזה מה שעשיתי כמובן, עותק שלו ישר, ישר מהטלפון, מהאפליקציה הזאת, לתיקייה המתאימה לנושא הזה של חשבון, חשבון הבנק הישן הזה, בענן. בענן שלי כמובן. והצעד הבא היה מחיקת קובץ ה-PDF מאפליקציית הסריקה. אין שום סיבה ש שהקבצים האלה ישבו בתוכה, כי מתישהו הענן שלה יתמלא, ואז יבקשו ממני כסף, ובאמת, אין לי לא צורך לשלם ואין לי צורך בענן הזה, אז, וזה סתם פיזור מיותר. אז תזכרו גם את זה, לא, לא, לא לשים דברים בכל מיני עננים של אפליקציות. זה באופן כללי לא רק לגבי הפרויקט הזה, אם אתם שוקלים לעשות אותו. והצעד האחרון היה לגרוס את כל הנערת הזאת, כן, כן, יש לי גורס, לא לצחוק עליי, הוא גורס מאוד פשוט, מאפשר לגרוס דרכו עמוד אחד בכל פעם, אז זה קצת איטי. לפעמים אני מאבדת סבלנות ורוצה לגרוס שניים בבת אחת, ובדרך כלל נתקע, ואז ממש כיף גדול לנסות לשחרר את זה. זה לא כיף, אני בקושי מסוגלת לעשות את זה, בדרך כלל נותנת את זה לבעלי איך שהוא מצליח. אז כן, ניירת כזאת שהיא בירוקרטית, עם השם שלכם, פרטים שלכם, עדיף לגרוס תמיד. אז ברגע שסיימתי את הגריסה של כל הקלסר הזה, מילאתי ממש שקיות אה, אה, עם הגריסה, ולקחתי את הגריסות האלה למחזור הנייר. לקח לי בערך שבוע, כמובן לא רצוף, לעשות את הקלסר הזה, לסיים איתו. וכל פעם שעבדתי על זה, בין אם זה היה בסריקות או בגריסות, אז שמתי לי פודקאסטים באוזניים, כדי שלא ארגיש, חס וחלילה, שאני מבזבזת את הזמן שלי על הפרויקט הזה. אז כאילו עשיתי, מקבלתי מה שנקרא. גם עשיתי את הפרויקט וגם האזנתי לפודקאסטים, שגם ככה מעניינים אותי, אז זה היה ככה זמן טוב לה... להזין להם. עכשיו, במקרה הספציפי הזה של, של קלסר הפיילוט, לא שמרתי פיזית, אפילו לא מסמך אחד, אולי רק כמה ספחים של פנקסי צ'קים, אני אפילו לא יודעת למה לא זרקתי אותם. החלטתי לשמור, זה היה רק דבר אחד, אז באמת זה, זה בקטנה. אבל במקרים אחרים, בהחלט ייתכן ויהיו מספר דפים, מספר אה, אה, עמודים כאלה שאני כן אשמור פיזית. ואני לא מתכוונת כמובן לתעודות שאותן ברור ששומרים פיזית. אה, אבל לשמור קצת דפים זה הרבה הרבה יותר קל ואוורירי מאשר לשמור. המון קלסרים מלאים. אז זה לא נורא אם מדי פעם שומרים קצת עם משהו שיש לנו איזה, או שהוא חשוב, או שיש לנו איזה נוסטלגיה לגביו. כן, גם לדפים יכולה להיות נוסטלגיה אליהם. למה אני משתפת אתכם המאזינים בפרויקט הזה? כי... אני מאמינה שלרובכם יש קלסרים כאלה, שיש בהם המון מסמכים עם מידע חשוב. ואולי גם אתם תהיתם מה, מה לעשות איתם, איך להתמודד עם הניירת הזאת, עם הקלסרים האלה. אז הנה, נתתי כאן רעיון, ממש תהליך מסודר, אולי גם מוטיבציה איך ליישם אותו. ואני רוצה לשתף שתוך כדי העשייה חשבתי על... כמה זה הרבה, הרבה, הרבה יותר נוח שהיום הכול דיגיטלי בשנים האחרונות. אני לא אומרת שאין לדפים אה, מודפסים ערך. כן, יש להם. לפעמים קל יותר לעבוד על משהו כשאנחנו רואים את הדברים מול העיניים. אבל בניירת ה, של החשבונות וכל הדברים שתיארתי כאן, הרבה יותר קל. אה, צריך לעבור עליהם, כמובן, אבל השמירה הדיגיטלית פשוט... אה, מפנה לנו מקום בחיים פיזית. אבל גם עוד מחשבות שהיו לי, שבאופן ספציפי, בגלל שמדובר בקלסר של חשבון בנק שאיתו התחלתי, אז תוך כדי שעשיתי את זה, הצצתי כמובן על המסמכים האלה, על הדפי חשבון האלה, וקודם כל, התחדדה לי התפיסה שאני מחזיקה בשנים, שחשבון בנק מספר... וגם לא רק חשבון בנק, בכלל, גם uh, כרטיסי אשראי, תדפיסים uh, של uh, כרטיסי אשראי, מספרים סיפור חיים, הם ממש משקפים אותם. אז uh, uh, לעשות את הפרויקט הזה ולהציץ בניירת תוך כדי, נתנה לי גם הרגשה נעימה לגבי ההתקדמות הכלכלית שלנו מאז, איפה היינו ואיפה אנחנו היום. אבל אני חייבת להגיד שמצד שני, עשה לי קצת נוסטלגיה לימים שהילדים שלנו היו קטנים, ראיתי את הצ'קים לגנים, למשפחתונים, כל מיני העברות שקשורות לילדות שלהם, אז ככה עשה לי קצת נוסטלגיה. ושוב, הסתכלתי קצת ככה לעומק, גם בגלל שהנושא כמובן מעניין אותי, וראיתי כמה, אני לא טבנק, עמלות הבנק היו כל כך גבוהות פעם, לפני שהמציאו את מסלולי העמלות הבסיסי והמורחב. שילמנו ים כסף סתם על עמלות, על כל מיני עמלות טיפשיות שלא קיימות היום. ושפעם השתמשנו המון בצ'קים, לא היה אז ביט, פייבוקס, גוגל פיי, העברות בנקאיות היו נדירות גם. וגם איזה חוסר עקביות הייתה בפורמט של המכתבים מהבנק אז. כל נייר, כל מסמך, היה לו פורמט אחר, פעם ככה, פעם ככה, איזה בלאגן ממש גדול. גם זה, אני חושבת, השתפר אה, מאז. אה, גם, למרות שיש עדיין הרבה מקום לשיפור, אני חייבת להגיד, אני רואה את זה בכל מיני מסמכים בתיבת הדואר ב, ב באזור האישי של האתר של הבנק, אבל השתפר מאוד מאז. עכשיו, כל קלסר חדש-ישן כזה, אני בטוחה, יביא עמו תובנות ומחשבות חדשות, יזרוק אותי קצת לעבר, אבל גם יגרום לי להעריך אה, עוד יותר את ההווה. והבעיה היחידה שנותרה, מלבד כמובן כמות הקלסרים שבהם עוד נותר לי לטפל, היא מה לעשות עם הקלסרים הריקים בעצמם, הפיזיים. הוא בא במצב ממש ממש טוב, אם הם היו במצב לא טוב, או אלה שיהיו במצב לא טוב, אני פשוט זורקת כמובן, אבל הם במצב טוב, אז אני בינתיים שומרת אותם, אולי אני אמצא את זה במקום ש... שרוצים קלסרים ואני אתרום אותם, אני לא יודעת, לא שמעתי על תרומת קלסרים, אבל בינתיים אני שומרת, אולי זה יגיע אליי. וחוץ מזה, יש לי כבר תוכניות מה לעשות בכל המקום שיתפנה לי בארונות. אולי אפילו פשוט יהיו לי פחות ארונות במשרד בהמשך. זה קצת חלום כזה, ככה שיהיה יותר ספייס לזוז. ואני מבטיחה לעדכן אתכם כאן, בפרקים בעתיד, או, או בניוז, בניוזלטר החודשי שלי, על התקדמות הפרויקט הזה, שבאמת, זה לא קל להחליט שזה מה שאני בוחרת לעשות ברגע מסוים, במקום... לכתוב עוד פרק לפודקאסט, או ליצור עוד אה, סרטון לקורס, או סתם לראות טלוויזיה, או להיות עם המשפחה. אגב, ההאזנה לפודקאסטים תוך כדי העבודה הזאת, היא מאוד מאוד עוזרת לי גם להחליט שעכשיו זה מה שאני עושה. לפעמים בא לי להאזין לאיזה, לאיזה פרק, ואני אומרת, אה, אוקיי. אז עכשיו, כאילו, יש לך לגיטימציה להאזין לפרק הזה, במקום לעשות דברים אחרים. אז תוך כדי שאת מאזינה, זה לא, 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 לא עם כל פרק אפשר גם לעבוד, יש פרקים שאפשר גם לעבוד איתם, אבל עם כאלה שאני רוצה קצת יותר ככה להקדיש להם, אני יכולה לעשות את העבודה הזאת, שאיתך לס, היא לא מצריכה יותר מדי אה, אה, מחשבה. אז eh, עצם, החש... עצם המחשבה שאני יכולה להאזין לאיזה משהו שנורא בא לי להאזין ולעשות את זה ביחד, גורמים לי ככה לקבל את המוטיבציה ולהתחיל לעבוד על הקלאסר הבא. אז אפרופו הניוזלטר, אם אתם רוצים להמשיך אה, לדעת, המשך אה, קורות הפרויקט הזה, תירשמו לניוזלטר, אם אתם עדיין לא רשומים, אז וככה תוכלו אה, אה, להמשך הסיפור אה, בחודשים הקרובים. יש לינק להרשמה לניוזלטר בתיאור הפרק. אני מאוד מקווה שהפרק הזה, שהוא היה אה, בעצם קליל, אני חושבת, וגם כיפי, שבאמת אתם, אתם גם חושבים שהוא כזה, ושהיה לכם מעניין, מועיל, פותח לכם אולי קצת את הראש. ואני רוצה להודות לכם שהאזנתם, ולהזכיר ולבג... לכם, או לבקש מכם, לא לפספס את הפרק הבא, שהוא פרק המאה של הפודקאסט, והוא גם מציין חמש שנים לפודקאסט, הוא יעלה ב-15 באוקטובר. הוא כבר מוקלט, הוא כבר מוכן, הוא יהיה פרק קצת אחר. אז באמת שימו לכם ככה למעקב, תעשו מה שנקרא... סאבסקרייב כזה לפודקאסט, שתקבלו את הנוטיפיקציות על הפרק הבא. וזהו, אני כאן לייעוצים, כרגיל, בשני התחומים, ניהול כלכלי, ניהול מידע, בעברית, באנגלית. אם בא לכם לקחת את הלינק של הפרק ולשלוח למישהו אחר שאולי הנושא ככה בוער בו, שיש לו קלסרים בכל מיני מקומות בבית, וזה ככה סתם סוגר עליהם, אז שלחו להם את הפרק הזה. ועד הפרק הבא, כפי שאמרתי, פרק המאה, אני מאחלת לכולנו בשורות טובות בימים קשים אלו, ולהשתמע. ביי ביי.